אני הדר אזולאי, בת 22, למדתי בתיכון חרדי בעיר טבריה. רציתי לזכות בבית של תורה, וכדי לזכות בבית של תורה היום צריך להביא כסף הביתה. אני היחידה שהלכתי ללמוד במכללה. זה לא משהו שהיה במודעות, זה לא משהו שהוא היה מקובל. חברות שלי עשו שירות לאומי, שיצאו לעבוד, כאלה שאפילו לא מוצאות את עצמם עדיין. ידעתי שאם אני פשוט לא ימשיך ללמוד, בעצם יצא לעבוד, אני אתגלגל מעבודה לעבודה, גם ארגיש בעצם חוסר סיפוק, אני ארגיש שבעצם אני לא מספיק מממשת את עצמי ואת היכולות שלי. לא ידעתי מה אני רוצה ללמוד, לא היה לי איזשהו כיוון, לא היה לי איזשהו חלום. בעזרת נתיבה מצאתי את המקום שאני רוצה ללמוד בו, התחלתי את הלימודים, הם היו איתי בעצם בקשר לאורך כל התקופה, הם סוג של הדליקו לי את האור כזה. תואר הראשון למדתי בניהול ארגוני שירות, תואר שני במנהל עסקים בהתמחות ניהול הארגון. בתור אחת שגדלה בקהילה חרדית, חשוב לי ללכת וללמוד במקום שיש בו הפרדה מוחלטת, מקום חרדי שאני ארגיש בעצם שייכת. בזכות שלבים, בזכות נתיבה, זה עדיין נתן לי תחושה שאני עדיין בתוך מסגרת. הרגשתי שאני בונה את עצמי גם בפן הרוחני וגם בפן המקצועי. תוכנית נתיבה, שלבים, הם עזרו לי למצוא משרות רלוונטיות שהן מתקשרות לתחום הלימודים. הם מדברים על כל העניין של חוסן אישי, מבחינת עולם התעסוקה, איך לבנות נכון קורות חיים, איך להתראיין בצורה נכונה. זה כלים שחד משמעית הם מלווים אותי גם עכשיו בעצם ובעתיד. ברוך השם, אחרי 2.5 שנים, אחרי שרכשתי ניסיון, ידע מקצועי, התקדמתי לתפקיד בתקן, בתור מרכזת בחירה הון אנושי. רציתי סוג של להוכיח את עצמי, לבוא ולהגיד שיש לי את הכוחות, יש לי את היכולות. נשים חרדיות שיוצאות למקומות תעסוקה, למשרות בחירות, זה נראה וואו. נתיבה עזרה לי מאוד, יש להם הרבה מקום בתהליך שלי, במסע שלי. אילו לא היה לי את התוכנית הזו בתקופה הזו, אז יכול להיות שהייתי בעצם ממשיכה כמו כולם, כמו הזרם. אני לא יודעת מה הייתי עושה בלעדיהם. איך אומרים? סוג של אבא ואמא.